שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד, ראש ממשלת יוון הגיע לישראל יחד עם שישה שרים וסגן שר לביקור של כיממה. זהו הביקור הראשון שלו מחוץ ליוון מאז פרוץ משבר הקורונה. אנחנו נשמע על הביקור המשמעותי הזה ממי שהיה שגריר ישראל ביוון, אריה מקל. נדבר על תוכנית המאה. דיברנו בעבר על שטחי ענק בנגב המוצאים לפלסטינים, על הבעייתיות שביצירת מובלעות. היום נתמקד בנושא נוסף, האתרים הארכיאולוגיים החשובים מאוד לעם היהודי שעלולים להיות מועברים לשליטה הפלסטינית, ארמונות החשמונאים, העיר סבסטיה, מזבח יהושע בהר עיבל, תל ביתר ועוד ועוד. אנחנו נדבר עם אחד הארכיאולוגים שסוקר את יהודה ושומרון, הוא יהיה איתנו בהמשך. פרופסור סדצקי, בכירה במשרד הבריאות, אמרה, צר לי לבשר לכם, הקורונה חוזרת. גם לנו ממש צר לשמוע. אנחנו ננסה להבין יותר לעומק למה היא מתכוונת, וגם עד מתי הילדים ילמדו. המורים עושים שרירים, האוצר מאיים עליהם בהורדת שכר, אנחנו נתעדכן, יש לנו עוד שלל נושאים מעניינים, אבל פותחים בעניינים הפוליטיים, איתנו הכתב הפוליטי של ישראל היום, יהודה שלזינגר, שלום. אהלן שרה, שלום, אחר תורן טובים. אז אנחנו מדברים על ממשלת אחדות, אבל האחדות הזאת היא לא ממש אידילית, וכל כן. הזמן חיכוכים בין הקואליציה לאופוזיציה. נכון, תראי, קודם כל צריך לשים, זאת אומרת, יש מריבות, אבל גם אסור להוציא אותם מפרופורציות. אתמול בלילה כולם דיברו, כאילו כבר לוקחים כל מיני פילים קטנים, ועושים עם איזשהו פילים מאוד מאוד גדולים. נתניהו לא הגיע להצביע לחוק הנורווגי, אז הוא מה קרה, וזה לא המצב. זאת אומרת, זאת קואליציה שיש בה לא מעט בעיות. למעשה אין כמעט נושא אחד שמצליחים להביא אותו, מצליחים ליישם אותו, מצליחים להחליק אותו בין הצדדים, כי תמיד צד אחד תוקע. מצד שני, אם אנחנו שנייה אחת קופצים לסוף ורוצים בטם ליין, אם הממשלה הזאת תחזיק מעמד כן או לא, התחושה היא שדווקא כן, למרות המחלוקות. למה? קודם כל, אני חייב להגיד לך, אני אתמול הייתי בכנסת. אתה אומר שני הצדדים כל כך מאוהבים שהם אוחזים זה לזה בגרון? וככה הם ילכו אל האופק. לא אופה, זה תיאור מעניין, אבל תראי, המצב יותר מורכב. בואו שנייה ננתח את זה. כחול לבן למשל, תראי, אני פגשתי כמה חברים מכחול לבן אתמול, ואני יכול להגיד לך שקוראים להם שם שני דברים מאוד מאוד חביבים. האחד, הם מאוד מתוסכלים מהיועצים המשפטיים שתוקעים להם כל דבר, אבל השני והיותר מעניין זה שהם מתחילים מאוד לחבב את העניין הזה של התמידי שרים, רכב, לשכה, עוזרים, צריך אותך, מדברים איתך, עוצרים אותך במסדרון. זאת אומרת, מה שאנחנו קוראים לו מנעמי השלטון, פתאום הם מתחילים, העשייה, בואו, גם צריך לומר שיש שם הרבה מאוד עשייה, הם מאוד אוהבים את הדבר הזה. כן. ותוסיפי לזה את העובדה שאין להם כל כך לאן ללכת, בסדר, בחירות למרות זה. שבחירות זה לא הדבר ש... כן, הם לא הלכו לבחירות. מהצד השני, גם בליכוד, תראי, ללכת לבחירות ולפרק ממשלת אחדות, גם עם הסקרים מחמיאים, זה עניין. אחר כך, תראי, נתניהו, מי שמכיר אותו יודע שמדובר בטיפוס שחושש. זה לא בן אדם שילך להרפתקאות פוליטיות ככה. אנחנו כבר ראינו שמערכות בחירות נכנסים אליהם, אתה לא יודע איך אתה יוצא, יש משפט, יש... זה באמת לא... אין לו הרבה, ומעל הכל, מעל הכל יש את סוגיית הריבונות, שזה משימת חייו כרגע של נתניהו. אז רגע, אז לכאורה, שלזינגר, מה שאתה אומר לי, היה צריך להוביל באמת לאיזושהי עבודה, אם לא אידילית, לפחות בשיתוף פעולה, וכמו שאתה אומר, הם לא מצליחים להגיע... להעביר שום חוק, להעביר שום החלטה, כן. כיוון שהם כל הזמן תוקעים אחד את השני, ואפילו בעניין זה... הריבונות. גנץ בליכוד טענו שגנץ סרב לראות את מפות הסיפוח, אנחנו לא כל כך יודעים מה הוא אומר, שר החקלאות שוסטר אמר שהוא התנגד לתוכנית כפי שהיא. חד משמעית, לכן אני אומר, יש בעיות סביב הריבונות, זה בעיות יחסית גדולות, אבל עוד פעם צריך לזכור שבהסכם הקואליציוני בין הצדדים סוכם של כחול לבן, לפחות בפעימה הראשונה, זאת אומרת בראשון ליולי, עד אז אין להם סיי בכלל. זה יעבור, זה עולה והם לא מתנגדים, וכך סוכם. עכשיו יש איזשהו דיבור לגבי ההמשך, כן, לא שחור לבן. העניין עם בני גנץ שהוא באמת, גם אנשים במועצת יש"ע שמדברים איתו, לא ממש מצליחים להבין את העמדה שלו. יצוין שגם אנשים שמדברים נתניהו לא ממש מצליחים להבין מה העמדה שלו, אבל לגבי הפרטים. זאת אומרת, הוא מאוד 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 רוצה ריבונות, זה ברור. אבל האם יהיה מובלעות וכל הדברים האלה, כל הפרטים והמים המפות וכל הדברים האלה, זה עדיין בספק. אבל תשמעי, אתמול ישבו בישיבת סיעת הליכוד, מיקי זוהר, דודי אמסלם ושלמה קרעי, אם לא טועה, ואמרו לנתניהו, תשמע, אנחנו לא מצליחים לעבוד עם כחול לבן. אין חוק אחד שאפשר להביא, אין יוזמה אחת שאנחנו מצליחים להריץ במשרדים.
וזה בעיה מאוד מאוד גדולה. נתניהו ישב עם בני גנץ כמעט 3 שעות, הם רצו לדבר גם על נושאים מדיניים, לא דיברו על נושאים מדיניים, הכל היה שם בעיקר על פוליטי. יש כאלה שידברו על זה כחריקות של התחלה, אנחנו בחריקות של התחלה פלוס, אנחנו עוד רחוקים מהאמצע. ותראי, הסכנה בממשלה כזאת שהיא לא ממש תפורה עד הסוף, כמו שלמשל ממשלת 61 האחרונה הייתה, שהיה ברור שהדבק שם הוא מאוד מאוד משמעותי. פה כשהדבק לא משמעותי, אז נגיד מחר, אחרי תהריים, מגיעה תמר זנדברג ושמה על שולחן הכנסת, מביאה להצבעה את התחבורה הציבורית בשבת. אוקיי. היא בעצם, מה היא מנסה לעשות? היא תביך את כחול לבן. עכשיו זה התחלה, אז בסדר, זה קצת, אני מניח שזה ירד מסדר היום, אבל בעוד חודשיים, שלושה, שהתחילו לעלות כל מיני נושאים כאלה, פונדקאות, שבת, מרקולים, כל הדברים האלה, זה עלול להידרדר למחלוקות הרבה יותר קשות, להצבעות אי אמון בכנסת, ומפה לשם למשהו יותר מורכב מזה, שזה נקרא הבחירות. ואז תזכיר להם כמה הם נהנים להסתובב במסדרונות, שכולם צריכים אותם, ואת העשייה והעשייה, ואולי זה מה שיסייע להחזיק את הממשלה הזאת. אני חושבת שבין הדברים, הדבר המדהים ביותר שאתה אומר, זה שלא נתניהו ולא גנץ אומרים בדיוק מה דעתם על התוכנית כפי שהיא. אני חושב על זה משתי טעמים שונים, משתי טעמים שונים. קודם כל, בני גנץ, הוא צריך שם את היד של אשכנזי יותר בעניין הזה, ולכן הוא עוד לא, הוא לא אומר מה זה, ונתניהו לדעתי פשוט רוצה לשמור את כל הקלפים קרוב מאוד אל החזה, הוא רק עודף, המפות שאתם מראים תושבי ישע, זה לא בדיוק המפות האלה, הוא לא מראה את המפות שלו, אני חושב שהוא שומר על איזושהי עמימות, בעיקר תקשורתית, כדי שיהיה לו איך לעבוד מול האמריקאים, ששם זה הסיפור היותר מורכב. שרי הליכוד כן מעודכנים במפות? אף אחד מהם לא. אף אחד. לא אחד מהם. לדעתי יש שני אנשים שראו את המפות האלה, זה נתניהו, מבחינת הנבחר, זה נתניהו ויריב לוין, אולי קצת כמובן עוזרי הלשכה, אבל שרים שאומרים שהם ראו את המפות, זה פשוט לא נכון. מעניין. אוקיי, יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב, ביי ביי. לעניין הבא, ראש ממשלת יוון ו6 משריו הגיעו היום לביקור בזק בארץ, בין השאר כדי להחזיר את הישראלים למלונות ביוון בהמשך הקיץ, ואיתנו אריה מקל, לשעבר שגריר ישראל ביוון, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז ליוו את ראש הממשלה, גם שרי ההגנה, חוץ התיירות, איכות הסביבה, האנרגיה, הפיקוח על השקעות ועוד ועוד, זה מלמד הרבה על החשיבות שהם מייחסים לביקור הזה. כן, אני חושב, קודם כל זה הביקור הראשון שראש ממשלת יוון מקיים מחוץ לגבולות ארצו מאז שהחלה מגפת הקורונה, ושיתוף הפעולה הוא באמת נרחב בכל מיני תחומים. הייתי אומר שבראש ובראשונה שיתוף הפעולה הוא בתחום הביטחוני, לכן בהחלט יש מקום לשר ההגנה, אבל יש עוד שיתופי פעולה. באמת אנחנו יודעים על נושא התיירות, אז בוא רגע נדבר על התיירות. עד כמה חשובה להם התיירות בישראל? אני מניחה שמול תיירות מרוסיה או ממקומות אחרים, התיירות הישראלית היא משמעותית, אבל קטנה. זה נכון. בשנה שעברה היו להם בערך 30 מיליון תיירים. ישראלים היו אולי 300 אלף, כלומר 1%, אולי 1.5%. אבל זה לא סכום ענק במונחי התיירות היוונית, אם כי צריך לציין, הישראלים באים גם במידה רבה בפסח, באפריל ובסוכות באוקטובר, כאשר התיירות ביוון היא מאוד רדומה. כלומר, יש דווקא בשוליים האלה, יש לישראלים משקל נכבד. אוקיי, אבל הביקור הזה הוא מעובה מפני שיש נושאים נוספים שיוון מבקשת לעשות שיתוף פעולה עם ישראל, וישראל מבקשת לעשות שיתוף פעולה עם יוון. מההיכרות העמוקה שלך בדיפלומטיה בין שתי המדינות, מהם הדברים החשובים ליוון? אני אגיד לך, קודם כל צריך לזכור שעד לפני 10 שנים יוון הייתה אחת המדינות הכי עוינות לישראל באירופה, וב10 השנים האחרונות היא אחת המדינות הידידותיות ביותר לישראל באירופה. האמת שלקראת הרעיון שלנו, כשראיתי שבסך הכל מדובר על 30 שנות יחסים דיפלומטיים, אני הופתעתי, אפרופו מה שאתה אומר שיוון הייתה עוינת של ישראל. זה מעט. הייתה מאוד עוינת. אם כי צריך פה לציין משהו מעניין.
האיש, ראש הממשלה היווני, שחתם על הסכם היחסים הדיפלומטיים עם ישראל לפני 30 שנה, היה אביו של האיש שמבקר היום. כלומר, ראש הממשלה קונסטנטינוס מיצוטאקיס חתם לפני 30 שנה על הסכם ליחסים דיפלומטיים, אבל האמת היא שהיחסים לא היו טובים. לערבים, ליוונים היו אינטרסים מאוד עמוקים במדינות ערב, בעיקר במצרים, אבל הם גם ראו את עצמם כאלה שאמורים להגן על הנוצרים בסוריה, בלבנון, כלומר שהם ברובם יוונים אורתודוקסים, לפחות בסוריה, והיחס לישראל היה קריר. לפני עשור זה החל להשתנות בצורה דרמטית, ומה שמעניין זה שמאז... איך זה קרה? חוץ מזה שאתה היית שגריר? אני אגיד לך בדיוק איך זה קרה. היוזמה הייתה, צריך לומר את האמת, של היוונים, שראש הממשלה היוונים, ג'ורג' פפנדראו, הוא היה סוציאליסט, הוא יזם את זה בפגישה עם נתניהו, שדווקא התקיימה במוסקווה בפברואר 2010. הם היו במקרה או שלא במקרה באותו זמן במוסקווה. בכל מקרה, אותו פפנדראו הגיע לארץ כבר ביולי 2010, ובאוגוסט, נתניהו נסע ליוון, וסיכמו על שינוי דרמטי, מהותי ביחסים. כן. ומה שמעניין זה שמאז, אצלנו כזכור מאז, לא היו חילופי שלטון, אבל ביוון היו חילופי שלטון דחופים. הסוציאליסטים הוחלפו על ידי השמרנים, השמרנים הוחלפו על ידי השמאל הקיצוני, והשמאל הקיצוני הוחלף שוב על ידי השמרנים, והיחסים רק הלכו והתקדמו. כן. שזה דבר שהיה מדהים לכשעצמו. כן, לסיום, איך הם עברו את הקורונה? כמה היא תקפה שם חזק לכל מי ששוקל, אם אכן הוא רוצה להגיע לשם כשיפתחו את השמיים? אני חייב לציין שמאוד הפתיע אותי לטובה. היוונים, נאמר בעדינות, לא ידועים כעם ממושמע באופן מיוחד. הם קצת אוהבים בלגן וחיים טובים. משהו שכאן בישראל לא מכירים. כן, בדיוק. הרי אנחנו העם הכי ממושמע בעולם. בכל מקרה, הם מאוד הקפידו והגיעו לתוצאות מאוד טובות. יש להם היום פחות מ-200 מתים, יש להם מספר של כמה אלפי נדבקים, אבל בסך הכל הם עברו את זה, בסך הכל הם עברו את זה טוב מאוד. יפה. והם... זאת הסיבה שהם עכשיו ינסו, אם יצליחו, לפתוח את השערים בתיירות, קודם אירופית, אבל אולי גם ישראלית ועוד כמה מדינות כאלה. כן, מעניין. ארי מקל, לשעבר שגריר ישראל ביוון, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה לך. לעניין הבא, אנחנו מדברים לא פעם על תוכנית המאה, דיברנו על השטחים בנגב שצפויים לעבור להיות מוצאים לפחות לפלסטינים, דיברנו על מובלעות, דיברנו על דרכים שעלולים להיות מסוכנות. עכשיו אנחנו מדברים על אתרי מורשת ואתרים ארכיאולוגיים. שלום יפעת אריאלי, כתבת לענייני התיישבות שלנו. שלום, ערב טוב. אז במה מדובר? אנחנו יודעים שיהודה ושומרון זה בעצם נחלת אבות, אבותינו פחות היו בתל אביב, היו יותר באזור יהודה ושומרון. אלו אתרים ארכיאולוגיים אנחנו עלולים לפספס. תראי, קודם כל מדובר בכ-6,000 אתרים ארכיאולוגיים שקיימים ביהודה ושומרון, מתוכם 2,300 בערך הוקרו. 135 מהם עלולים לעבור לשליטה של הרשות. אני לא אגיד מדינה פלסטינית, זה קשה לי, זה לא יוצא לי טוב. אבל אנחנו מדברים על סכנה של הפסד של 4,000 שנות מורשת יהודית. כי אנחנו כבר יודעים מה קרה. בוא ניקח למשל את סבסטיה כדוגמה, שזה בעצם אתר לאומי, העיר השומרונית העתיקה, שבחלקה נמצאת בשטחי A, ובכל מקום שהם יכלו להגיע אליהם, הם פשוט עם שופרים עולים על ה... גם קבר יהושע בן נון, יש כל כך הרבה מקומות שקדושים לעם היהודי, ולא רק לדתיים, זה מסורת גם של חילונים, וצריך לשמר אותה. מפחיד מאוד, ברגע שהשטחים האלה, האתרים הארכיאולוגיים יעברו לידיים ערביות, המעשים של הביזה יתגברו, ויש חשש נוסף, את יודעת שהרשות הפלסטינית תנסה לנכס לעצמה את האתרים האלה, הרי אין להם באמת מורשת או ארכיאולוגיה, אז יכול להיות שהם רוצים על הדרך לקבל את שלנו.
כן, אז בואו ננסה לדבר עכשיו עם דוקטור דביר רביב, עוד לא, תכף יהיה איתנו, ארכיאולוג שסוקר את הקרקע כדי להבין קצת יותר. בוא, תני לנו דוגמאות, דיברתי על סבסטיה, אלו עוד מקומות. תראי, בואי, המקומות הם חשובים, אבל חשוב לומר שיש ממצאים ארכיאולוגיים שערבים סוחרים בהם בשוק שחור. זה דברים שביהודה ושומרון פתאום רואה איזשהו ערבי שמגיע עם דברים שהבן שלו חפר ומוכר אותם בשוק השחור באלפי שקלים. הם נעלמים, הם הולכים לאיבוד. זה לא רק האתרים עצמם, זה גם החפצים שנמצאים. זה דברים שאין להם תחליף, זה המורשת שלנו, זו ההיסטוריה שלנו. ברור. אנחנו חייבים לשמר אותה. וגם היום כשזה בידיים שלנו, המנהל האזרחי וכוחות הביטחון מתקשים לשמור. מחטט גם רגליים. גם מביזה וגם מהרס של כן. אתרים. כשזה נמצא, מה שנקרא, בתפי שלנו, תחת האחריות שלנו, אז ודאי וודאי אם זה יועבר לידיים פלסטיניות. אז למשל, ניקח את ארמונות החשמונאים באזור יריחו, אני חושבת אחד האתרים הארכיאולוגיים המרשימים בארץ, מבריכות שחייה ענקיות, ובאמת פסיפסים וארמונות. נכון, וארבעת האתרים הקדושים בחברון. אנחנו לא מדברים על מערת המכפלה, אלא על עוד אתרים שקיימים שם. זה דברים שאי אפשר להתעלם מהם, אי אפשר, את יודעת, אנחנו עם עם מסורת, אנחנו עם העתיק ביותר בעולם. אנחנו חייבים לשמור על זה. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את דוקטור דביר אביב, מרצה במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן. שלום. דביר? כן, אלן. אתה לא באמת במערה, נכון? לא. אבל אהבנו את הרקע הזה מאחוריך, ואתה סוקר כבר הרבה מאוד שנים ביהודה ושומרון. אתה מן הסתם נחשפת לרשימה הארוכה מאוד של האתרים שעלולים להיות או שמוצאים לכל הפחות על פי תוכנית המאה לפלסטינים. תן לי נגיד שלושה מקומות שבעיניך זה פשוט קטסטרופה. טוב, זה קשה לבחור, אתה יודע, זה מדובר במאות רבות של אתרים וזה באמת קשה לבחור. אפשר לדבר נגיד על אתר, על שלושה משטחי בי, שוב, אני לא בקיא בתוכנית עצמה, כן. בפרטי התוכנית, אני מניח שכל האתרים שהם בשטחי A ו-B, בכל מקרה, אם התוכנית הזאת תמומש וכולי, ימסרו, אז ניקח נגיד משטחי B, שלושה אתרים, יש לנו אתר בשטח A, בצפון השומרון, יש אתר שנקרא חירבת אל חמם, כן. הוא נחקר על ידי אדם זרטל, זוהה עם נרבטה, זה אתר מאוד מרכזי מבחינה היסטורית, ארכיאולוגית, בצפון השומרון, הוא נמצא מערבית לעמק דותן, ויש לו חשיבות גם בימי בית ראשון, גם בימי בית שני, גם סביב המרד הגדול. אגב, היום דביר, כשהוא בשטח בי, עד כמה הוא שמור, עד כמה כוחות הביטחון באמת מצליחים? אז בעצם כל האתרים שהם שטחי A ו-B הם אתרים מופקרים לחלוטין, כי מבחינת הרשויות הישראליות, יחידת קצין מצא לארכיאולוגיה ואנשי פיקוח שלה, כל שהוא בשטחי A ו-B הוא מחוץ לתחום. אז האתר הזה ומאות רבות שכמותו מופקרים לחלוטין, אז על זה בכלל אין מה לדבר, אבל אם מסרו, אז כנראה שגם אם, אתה יודעת, יש, היום יש עוד קצת ביקורים, לפחות בחלק מהאתרים האלה, יש איזשהו מידע שחוקרים יכולים לחשף אליו, ברגע שלא תהיה גישה, כמו שלמשל יש כרגע לגרעיני כפרים ערביים, שגם בהם אגב יש בדרך כלל שרידים רבים, מן העת העתיקה, כולל מימי בית ראשון ושני, אז, כן. אז המצב יחמיר. בוא נדבר למשל על מזבח יהושע בהר עיבל, מקום גם הוא, שהוא קודם כל הוא מזוהה באופן ודאי מבחינה ארכיאולוגית? כן, זאת אומרת, ארכיאולוגית יש שם אתר פולחני מראשית תקופת הברזל, יש חוקרי מקרא ש מתקשים עם התיארוך הכל כך מוקדם, שמתאים למסורה, אבל לא מתאים למחקרים מקראיים, ספרותיים. אז בהחלט אפשר לדבר על אתר
אתר פולחן, רוב החוקרים גם רואים בו אתר פולחן ישראלי, ולכן אפשר לקבל את הזיהום. עכשיו אני רוצה לשאול אותך ככה, לא להתייחס לאתרים ספציפיים, אלא באופן כללי, כמי שבאמת משקיע כל כך הרבה מזמנו ומרצו לאותם אתרים בשומרון, בבנימין, אם באמת תוכנית המאה תתקבל כפי שהיא, ונתניהו אומר שהוא הולך להכיל אותה, בעצם זה אלה שטחים שלחלוטין יוצאים מהאחריות של מדינת ישראל. אני לא יודעת אם אנחנו נוכל בכלל להגיע לשם. מה זה מבחינתך באופן אישי? באופן אישי זה יהיה אסון. זאת אומרת, גם ככה אנחנו מאוד מוגבלים בהסתובבות ובמחקר במרחב, ואם גם זה יילקח מאיתנו, אני אומר, קהילת החוקרים, הארכיאולוגים, היסטוריונים, זה יהיה אסון. זאת אומרת, זה יהיה נתח מאוד מאוד מרכזי בהיסטוריה של ארץ ישראל, ובפרט של המרחב הזה, שהוא כל כך מרכזי בתולדות הארץ. כן, זה בדיוק עם זה התחלנו, שבעצם כשמדברים על נחלת ארץ אבות, מדברים בעיקר על המקומות האלה, קצת פחות על שפלת החוף. זה לב הארץ. כן, בהחלט. ולא רק זה, כלומר, אם נסתכל על המרחב, חוץ מהאתרים המטוילים וכן הלאה, אפשר בכלל לדבר על מורשת שלנו שנמצאת במרחב גם, את יודעת, בתוך גרעיני הכפרים. הכפרים הערביים יושבים רובם ככולם על יישובים עתיקים, וכשמסתכלים על תקופות השיא של ארץ ישראל, כמו ימי בית ראשון, ימי בית שני, תקופה ביזנטית, אז לפחות לגבי ימי בית ראשון ושני, מדובר על אתרי יישוב גדולים ומרכזיים שהיו של אבותינו. כן. דוקטור דביר רביב, תודה רבה שהערת את עינינו, ונקווה שניפגש שם בשבילים. תודה רבה. כל טוב, להתראות. ותודה רבה לך, יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. האם אנחנו לקראת גל שני, היום דיון בכנסת, שבמהלכו הוצגו נתונים מטרידים, נאמר זאת כך, נראה אותם בהמשך, בקשר לתחלואה ולפיזור שלה, איתנו פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה עין כרם, שלום. שלום, ערב טוב. אז כולם לא רוצים להיות שם מצד אחד, מצד שני אנחנו רואים עלייה בהידבקות, ובאופן שונה מהגל הראשון, דווקא צעירים, בתי ספר, פחות מבוגרים שראינו. תראי, אני לא בטוח שאפשר לקרוא לזה גל שני, כי הגל הראשון מעולם לא עזב אותנו. היו לנו את סביב פסח, התקופה הזאת, הגיעו כל החולים, ההתפשטות הגדולה, התחלואה הראשונה, ואחר כך ראינו איזושהי ירידה. סגרו מחלקות קורונה? לא לגמרי. אני יכול להעיד לפחות בבית חולים הדסה עין כרם, מחלקות הקורונה הצטמצמו, ותמיד נשארו כמה חולים הבודדים האלו. וגם התחלואה באוכלוסייה, לא ראינו שזה ירד לאפס. זה ירד, ואחר כך קצת ירדו הקלות, נפתחו בתי ספר, ויש איזושהי עלייה מסוימת. אנחנו לא כל כך רואים את זה בחולים הקשים, אין לנו עוד הרבה יותר חולים קשים, או הרבה יותר מונשמים, אבל כן, יש עלייה. מה שקרה בשונה ממה שקורה עכשיו, זה שבגל הראשון, בהתחלה לפחות, היה ממש מיפוי. הוא הגיע מחול, אלה שנדבקו וניסו איכשהו לשלוט על המידע. אתה מרגיש שיש לכם הרופאים מידע מה קורה? אנחנו, האיגוד לרפואה פנימית, יש לנו קבוצת וואטסאפ של 110 מנהלי מחלקות, והמידע זורם בינינו כל הזמן. אז ככה שאנחנו כל יום אנחנו מקבלים לטלפון מידע מאוד עדכני. אבל אני מבינה שמשרד הבריאות לא מפרסם גם לרופאים התפשטות של המחלה מבחינת למשל, זה האזור הנגוע כרגע, אלה הגילאים הנגועים כרגע, כלומר אין לכם מידע ממש מוסמך, נכון? אנחנו דווקא כן מקבלים, יש לנו מערכת מאוד משומנת עם דוברת שהיא מקבלת את כל מידע ומפיצה לנו, אז ככה שאנחנו מאוד מעודכנים. הבעיה היא, אם הזכרת את משרד הבריאות, שאנחנו לא רואים התכוננות לחורף. אנחנו לא רואים שהמחלקות הפנימיות מקבלות את החיזוק ואת
המוכנות והפקת הלקחים לקראת החורף הבא. אז תכף תגיד לי מה בעצם צריך שיהיה, אבל בוא נשמע קודם לכן את פרופסור סיגל סדצקי, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, שדיברה היום בוועדת הקורונה בכנסת, הנה. אנחנו באמת רואים קורלציה מאוד מאוד טובה לצערי הרב, בין פתיחת המשק לבין תחילתו של מה שאנחנו רואים עכשיו. אני לא חושבת שחשובה כל כך הטרמינולוגיה, אם זה גל או אם זה לא גל, ימים יגידו לכמה חולים אנחנו נעלה, אבל אין ספק שאנחנו עולים בקצב ההכפלה שלנו, שאנחנו נמצאים על כ-200 חולים ליום עכשיו. לצערי הרב, אנחנו נמצאים על 57 יישובים היום שיש בהם תחלואה. התחלואה היא ספורדית, היא מפושטת. חלק גדול ממנה הוא בקרב תלמידים. כן, לא ממש ראינו אותה, היא הייתה בזום אבל בלי וידאו, והיא סיימה את הדברים בצר לי לבשר, הקורונה חוזרת. אז קודם כל, כדי, עוד לפני שנדבר על החורף עכשיו, אתה חושב שאיך שכרגע אנחנו מתנהלים זה נכון, או שצריך לעשות צעדים אחרים? תראי, כרגע, הקורונה לימדה אותנו שאנחנו מופתעים מיום ליום. Mm-hmm. כרגע המצב שאנחנו רואים זה שיש איזשהו טפטוף. היא אמרה 57 יישובים. כן. היא דיברה על הבדואים בנגב, היא דיברה על תל אביב, היא דיברה על קבוצות של תלמידים. כלומר, יש כן. פיזור. יש איזושהי פעילות של המחלה. אני רק רוצה אולי לדייק. אני מדבר על מה אנחנו רואים בבתי חולים, ומה שדובר פה זה מה שרואים בקהילה ובחוץ. Mm-hmm. ובחוץ באמת רואים את העלייה, וזה מדאיג, ואולי בעצם צפוי. כי חזרה הפעילות, בתי ספר ומסחר וכולי. אז זה הצפוי. אבל בבתי החולים אנחנו לא רואים איזשהו עומס תחלואתי מאוד מוגבר. אני אתן לך רק לסבר את האוזן. בהדסה למשל, בהדסה עין כרם, יש לנו כרגע בין 3-6 חולים, חולי קורונה. אז אולי כחלק מזה שהקורונה זה אניגמה ולא כל כך הכרנו אותה לפני כן, היא שינתה צורה. בתוך התקופה הזאת אנחנו פתאום מבינים שהיא... היא אמנם התפשטה, אבל היא לא מסוכנת כל כך, או שפיתחנו איזשהם נוגדנים. צריכים להיות כנים כשמדברים על קורונה, אנחנו באמת לא יודעים. זאת מחלה שאנחנו מכירים אותה בעצם מדצמבר 2019, זה היה החולה הראשון. תשווי את זה לשחפת, או לסיפיליס, או לשפעת, אנחנו מכירים עשרות ומאות שנים את המחלות האלה. זאת מחלה שאנחנו מכירים רק מעכשיו, ככה שאנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים. ובמצב הזה של אי-ודאות, אנחנו צריכים להתכונן. צריכים להתכונן לתרחישים יותר קשים, יותר קלים, צריכים שיהיו לנו דרכי פעולה שונות. ויש לך הסבר למה עכשיו יש כל כך מעט חולים וחולים קשים? תודה לאל. תראי, קודם כל... יש לי רק השערות. כן. למשל, בקיץ, מחלות שמדבקות בדרכי הנשימה, הן יותר קלות. למשל, שפעת. Mm-hmm. אז יכול להיות שזה משפיע. יש בכל זאת מודעות של מסכות, ולמזלנו, מסתבר שהמסכות הפשוטות האלה הן מאוד יעילות. ויש עוד גורמים שאנחנו לא יודעים. יש okay. מדינות שנפגעו יותר קשה ממדינות אחרות, ואנחנו לא באמת יודעים למה. כן, הרגע דיברנו עם כן. שגריר ישראל ביוון לשעבר, כן. שאמר שביוון גם מעט מאוד נפטרו, ומעט נכון. מאוד חולים. בסוף יגלו שזה קשור לתזונה יום תיכונית או משהו. לכי תדעי. אין לדעת. טוב, כן. אז עכשיו בוא נדבר על החורף לסיום. כן. מה אתה חושב שצריך לעשות? איך משרד הבריאות צריך להיערך למולכם? תראי, החורף הזה מדאיג אותנו. בואי נזכור שלפני דצמבר 2019, בחודשים שלפני, הייתה לנו שפעת קשה ביותר. Mm-hmm. היה עניין של החיסונים. התחלואה בשפעת הייתה פי 4 יותר מאשר שנה לפני. ואנחנו הולכים להיכנס עכשיו לעוד חורף, שהשפעת היא צפויה, היא מגיעה כל שנה, כמו שעון. אנחנו לא יודעים מה יקרה עם הקורונה. זה יכול להוסיף עוד נטל תחלואתי. וגם אנחנו לא נדע מי חולה במה. כלומר, יהיה מאוד קשה גם להבחן את זה. דווקא בזה אנחנו השתפרנו, בהבחנה. Mm-hmm. הטסטים, התבחינים לקורונה נעשים יותר יעילים ויותר מהירים, ויש לנו תבחינים גם לבירוסים אחרים. אבל מה שמטריד אותנו זה איך אנחנו נעמוד בעומס, משום שחסרים לנו במחלקות הפנימיות. מחלקות הפנימיות זה חיל רגלים כן. של בתי החולים. אנחנו...
חלק גדול מהמיטות, בין 20-30% מהמיטות של בית חולים, ואנחנו אלה שנושאים את העומס של הקורונה. חסרים לנו רופאים, יש מחסור נוראי באחיות, יש מחסור בתשתיות. בתקנים? בתקנים, mm-hmm. כן. ועל זה אנחנו מדברים כבר שנים, ועכשיו זה ביתר סעט. חסרות אחיות, חסר ציוד, ואנחנו רואים שיש איזו התעסקות מאוד מוזרה ולא מוסברת מכונות הנשמה. המון המון מכונות הנשמה. מי יפעיל אותה? מי ייתן את התרופות? מי יתפעל? על הדברים האלה, קצת יותר קשים אולי להשגה, זה דורש משאבים, זה דורש שינוי של סדרי עדיפויות, אבל הדברים החשובים לא נעשים. אתה יודע מה? אני חושבת על הסלוגן הזה של מחאת האומנים, הנשמה או מלחמה, איכשהו לרופאים ולאחרת, אפילו אין זמן ללכת להילחם כדי להילחם על הנשמה של המערכת, מערכת הבריאות, וזה עצוב, האמת. אני מקווה שמישהו שומע את הקולות האלה. בכל אופן, פרופסור אלון הרשקו, מנהל המחלקה הפנימית בהדסה עין כרם, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו נדבר על הלימודים, עוד אחד מהאניגמות של מה יקרה בקרוב. היה די ברור שלפחות בבתי הספר היסודיים ימשיכו עוד קצת לתוך החופש הגדול. עכשיו בהסתדרות המורים לא מוכנים להמשיך ללמד לתוך החופש הגדול, מפני שבארגון המורים ששייך למורים העל יסודיים, גם הם לא מוכנים להאריך, והנה שוב, מי שיש עליהם ככל הנראה את המחיר, אלה ההורים. שלום לך דרור ברון, מייסד התאחדות ההורים של ישראל. שלום וברכה. קודם כל, מה זה התאחדות ההורים של ישראל? התאחדות ההורים של ישראל זה קבוצת פייסבוק שהוקמה בערך לפני כחודשיים, מונה היום מעל 27,000 הורים, שבאים ומדברים על הצורך בלשנות את השיטה בכלל מערכת החינוך, ובטח בתקופה הזאת שאנחנו חווים. עד כמה אתם מעורבים בדיונים בכנסת, בניסיונות באמת להביא את הקול של ההורים למערכת? א', אנחנו מאוד מעורבים בדיונים, גם בוועדות החינוך אנחנו רואים מה קורה שם. מצד שני, ביצענו ישיבת זום עם חבר הכנסת רם שפע, יושב ראש ועדת החינוך. אנחנו נפגשים עם אישים פוליטיים, ובהמשך כמובן אנחנו מתכוונים לייצר קול הורי ברור שידבר בתוך המערכת הזאת, ויאפשר להורים לבוא לידי ביטוי, ולא רק כמי שמשלם על המערכת הזאת. אוקיי, אז כמי שכן משלם על המערכת הזאת, עדיין. מה דעתך על העובדה שהמורים מסרבים כרגע ללמד מעבר למה שהם היו צריכים? אולי הם צודקים, עד עכשיו הם עבדו, ולפי החוזה שלהם הם מסיימים. א', שאלה יפה, ב', אני אשאל אותך שאלה יותר יפה. איך זה קשור אלינו? איך זה קשור אלינו? יכול להיות שהם צודקים, ויכול להיות שהם טועים, ויכול להיות שמשרד האוצר טועה, ויכול להיות שכל אחד מהגורמים האלה טועה. לנו זה לא קשור. אנחנו כמקבלי השירות, אני אקרא לזה, כי זה בסוף מה שאנחנו, הילדים וההורים, אלה מקבלי שירות מתוך מערכת החינוך, אמורים לקבל את מה שמשרד החינוך התחייב אליו. משרד החינוך התחייב למערכת פועלת עד ה-13 ליולי, ואנחנו מצפים לקבל את זה. עכשיו, אם צריך שמזכ"לית הסתדרות המורים, וראש ארגון המורים, ומנכ"ל משרד החינוך ישבו בחדר בצורה בוגרת וידברו במקום דרך התקשורת ובמקום דרך ההורים, ולהפנות אלינו את האצבע, מה אתם אומרים? חבר'ה, אנחנו לקוחות המערכת. אם מחר בבוקר תהיה לך בעיה עם איזה ספק שעובד איתך, יעניין אותך שבכלל הבחור שעובד אצלו לא הגיע? כן, למרות שאיכשהו אני מרגישה שהשיח הזה לא מאוד מדויק בהקשר של מערכת החינוך, בכל זאת היחסים הם יותר עמוקים מאשר ספק וצרכן. אבל זה נכון, בסופו של דבר, אם הייתה הבטחה לבתי הספר היסודיים, גם ככה אנחנו נערכנו, אז צריך לקיים את זה. איפה זה עומד כרגע? מה אתה יודע להגיד לנו? תראי, מה שקורה כרגע, על פי הצהרת משרד החינוך ושר החינוך, ההצהרה אומרת, חבר'ה, העל תיכוניים עובדים עד ה-30 לשישי, הבתי ספר היסודיים עד ה-13 ליולי, וכולנו תקווה שבאמת זה יקרה. בפועל, אף אחד לא יודע, וזה בעצם הביזיון הגדול ביותר, שאנחנו כהורים, וגם המורים, גם המורים לא יודעים מחר בבוקר מה קורה איתם. אף אחד לא יודע, למה? כי בסוף יש פה שלושה ארגונים, ארגון המורים, הסתדרות המורים ומשרד החינוך, שכל אחד עלה על העץ שלו, כל אחד נמצא ומתבצר בעמדה שלו, ואנחנו בתור הורים מבקשים רק דבר אחד, וזה החיבור העמוק שלנו שעליו דיברת למערכת. אנחנו מבקשים דבר אחד, תעצרו רגע, תזכרו שיש פה ילדים באמצע, תזכרו שיש פה הורים שצריכים לדעת מה קורה איתם, ודרך אגב, גם מורים שצריכים לדעת מה הם עושים מחר בבוקר. תעצרו, תקבלו החלטות. ההחלטה שהתקבלה בתחילה הייתה שתלמידי בתי הספר היסודיים ממשיכים ללמוד, והתיכונים כנראה שלא. יש לך ילדים בתיכון? לא, אין לי ילדים בתיכון. ביסודי? הילדים שלי עדיין ביסודי, כן. אוקיי, אז כאימא גם לזה וגם לזה, אני רואה שילדי התיכון כבר
הם כבר לא שם. יש את אלה שלומדים לבגרויות, וזה בכל מקרה ממשיך. השאלה אם צריך בכל זאת להגיד, אנחנו צריכים שיחזיקו את הילדים בבתי הספר. תראי, אני אחלק את התשובה הזאת לשתיים. אני אומר בעצם מצד אחד, להורים, לילדים שלומדים, מה שנקרא, בחינוך העל יסודי, לא אנחנו, ההורים, יצרנו את הקורלציה בין הגילאים. Mm-hmm. הקורלציה נוצרה בעקבות הסכם שנחתם, שאמר, אם אני עובד, אז גם הוא עובד. כן. זה לא בא מהצד okay. שלנו. אנחנו באים ואומרים, חבר'ה, תפעילו את המערכות, תייצרו למידה. ודרך אגב, אם המורים וארגוני המורים חושבים שהלמידה לא אפקטיבית, וכנראה גם חלק לא קטן מההורים, הלמידה לא אפקטיבית בשכבות גיל היותר גבוהות, אפשרי למצוא פתרונות אחרות. תתרמו ותתרמו איתם, תעשו איתם משהו, תייצרו להם איזושהי מסגרת תומכת, חברתית, משהו שהוא מעבר לציונים, תעודה ולמידה. דרור ברון, תודה רבה לך. בשמחה, תודה לך. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו אנחנו להלל ביטון רוזן בכנסת, שלום. שלום שרה, שלום, אחר הצהריים טובים, אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, ואיתנו נמצא יושב ראש הקואליציה ויושב ראש סיעת הליכוד, חבר הכנסת מיקי זוהר. מיקי, ממש עכשיו דוד אלחיאני, יושב ראש מועצת יש"ע, מוציא הודעה לפיה יש שינוי בעמדת ראש הממשלה, עקב ההודעה שלך, שלא נכיר בשום צורה במדינה פלסטינית. חד משמעית, אנחנו אמרנו את זה לאורך כל הדרך, לפחות חברי הכנסת של הליכוד, ואני כמי שמוביל את הקו הזה בתוך סיעת הליכוד. אני שמח שראש הממשלה בסיעת הליכוד הבהיר את זה בצורה ברורה, שאין לו שום כוונה להכיר בעיקרון הזה שמדינה פלסטינית לא באמצעות הממשלה ולא באמצעות הכנסת. כמובן שהוא אמר שהוא מוכן לנהל מסע ומתן עם הפלסטינים על בסיס התוכנית האמריקאית, ובהתאם להתנהלות של הפלסטינים תוך כדי ניהול המסע ומתן, עם המון המון תנאים שהוצבו בפניהם, למשל כמו פירוק חמאס מנשקו, או דברים נוספים כמו הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אני חושב שזה המצב שבו נוכל להתחיל לנהל עם הפלסטינים איזשהו מסע ומתן, אבל עד אז נוכל להכיל את הריבונות, נוכל להתחיל ליישב את ארץ ישראל בצורה טובה, רצינית, מקצועית, מבלי שאנחנו צריכים לחשוש כל הזמן מה אומרים עלינו ברחב. לפני כחודש, ממש אצלנו בערוץ 20, קיימת רעיון בו הבטחת שהחלת ריבונות תהיה ביולי. לפני כשעה קלה, שלמה קרי, חברך על עשייה, אומר שזה יקרה כנראה בחודשים הבאים ולא ביולי. אנחנו מאוד רוצים להביא את זה ביולי, אבל זה תלוי כמה נסיבות. אחד, שהמפות יהיו מוכנות, ואני מקווה שהן כבר יהיו מוכנות ונוכל להתחיל לעבוד עליהן. בנוסף לכך, אנחנו צריכים גם להיות מתואמים לחלוטין עם הממשל האמריקאי. גם על זה אני יודע שראש הממשלה עובד. אני לא חושב שאפשר לסתום את הגולל על חודש יולי, יכול להיות שבחודש יולי כן הנושא הזה יובה. אני מקווה שהוא יובה בהקדם האפשרי, משום שאנחנו צריכים לזכור שיש עיתוי בו טראמפ הוא נשיא ארצות הברית, שיכול חלילה להשתנות. אנחנו כמובן נשמח אם טראמפ יבחר שוב. מדינת ישראל כולה תחזיק אצבעות לדונלד טראמפ. כך פחות אני אומר את זה מדעתי, כמובן לא על דעתו של ראש הממשלה. ואני חושב שגם ראש הממשלה מבין שדונלד טראמפ הוא הדבר הטוב ביותר שקרה לישראל מבחינת ארצות הברית. באשר למפות ותיאומים, שותפכם לקואליציה כחול לבן אומרים שהם די מודרים כעת מעניין חשיפת המפות, ויתרה מכך אנחנו מדווחים על חילוקי דעות סביב החלת ריבונות, זה יקרה גם ללא כחול לבן? קודם כל אי אפשר להציג מפות כשהן עדיין לא מוכנות, כשהן יהיו מוכנות הן יוצגו בפני כולם וכולם יעברו עליהן ויקבלו את האינפורמציה הנדרשת. לגבי התיאום איתם, אנחנו מתאמים איתם במידת האפשר ובהתאם לצרכים השוטפים, אבל הסכם הקואליציוני, רוצה להזכיר לכולם, מאפשר לליכוד להביא את ההצבעה על החלת הריבונות, גם ללא הסכמת כחול לבן, גם אם יחליטו להתנגד להצעה. ואני חושב שבכנסת ישראל יימצא רוב לכך. ולכן אני סבור שהצעת החלת הריבונות תגיע בקרוב לכנסת. לסיום, חבר הכנסת זוהר, לאחרונה אנחנו עדים למספר חילוקי דעות ועימותים בתוך מפלגת הליכוד, ביניהם חילוקי דעות בינך לבין שר האוצר ישראל כץ, ניסה לבלום הצעת חוק שלך. יש איזשהם קרבות ירושה שמתרחשים בעת האחרונה בליכוד? לא, יש כאן תנועה חיה ותוססת, דמוקרטית. יש בליכוד היכולת להגיד מה שאתה חושב, מה שאתה רוצה, בסוף מי שופט אותך זה מתפקדי הליכוד. אתה לא צריך להיות קשוב לאדם אחד, כמו למשל מפלגות אחרות, שאם הוא אומר לך משהו ואתה לא עושה, אז אתה לא תהיה בכנסת הבאה. פה זה עולם אחר, זה היופי בתנועת הליכוד, ואני שמח כן. וגאה להיות חלק ממנה, ואני אומר את מה שאני חושב, מתוך תקווה ואמונה שמתפקדי הליכוד
מסכימים איתי ויתמכו בי בגין כך. הלל, שאלה מהאולפן. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה ששוחחת איתנו. רגע, הלל, אתה שומע אותנו? שאלה מהאולפן נכונה, כן, דרך שרה, כן, כן, שומע מעולה. כן, בשמחה. לשאול את חבר הכנסת מיקי זוהר, מה קורה אם האמריקאים, כמו שצפוי כרגע, יכרחו בד בבד את החלת הריבונות עם הסכמה שלנו למסע ומתן על מדינה פלסטינית? כן, אז שרה בק שואלת מהאולפן, מה יקרה אם האמריקאים יתנו את תוכנית החלת הריבונות בהכרה במדינה ערבית בין הים לירדן? לצערי הרב, אם דבר שכזה יקרה, אפשר לקבוע בצורה נחרצת שלא תהיה החלת ריבונות. זו הערכתי, אני לא רואה שום סיכוי שהכנסת והממשלה יסכימו לאשר הקמה של מדינה פלסטינית או להכיר בעיקרון הזה, ואם תהיה התנאיה כזאת מצד הממשל האמריקאי, ייתכן מאוד שפספסנו את ההזדמנות ההיסטורית שבאמת חיכינו לשנים ארוכות. כמובן שזה לא היה תלוי בנו, אלא בעיקר תלוי באמריקאים שקיבלו החלטה שכזו, אבל אני מקווה חלילה שדבר כזה שלא יהיה. בסופו דבר, אבל אנחנו לא צריכים את הממשל האמריקאי בכדי להכיל ריבונות. ראש הממשלה הלך על זה לבחירות כבר 3 פעמים. אין שום סיבה אולי או סיכוי שאנחנו נכיל ריבונות גם ללא תמיכת הממשל האמריקאי? אני חושב שאם נעשה דבר שכזה בעת הזו, לפני שאנחנו יודעים מה זהות הנשיא הבא, לא בטוח שזה דבר חכם. מה לגבי אכפת ישובים? צריך להמתין ולראות מה יהיו ההתפתחויות. אבל יכול להיות מאוד שבסופו של יום נמצא את עצמנו כן הולכים להחלת ריבונות באופן חד צדדי. אני רוצה להזכיר שבפעם האחרונה שהחילו ריבונות באופן חד צדדי, זה היה מנחם בגין על רמת הגולן. לקח 40 וכמה שנים עד שהממשל האמריקאי הכיר בהחלטה הזו. אני לא רוצה להיות במצב שיקח הרבה מאוד שנים עד שיכירו בהחלטה הזאת. הייתי מעדיף לעשות את זה עכשיו בשיתוף פעולה מלא עם הממשל האמריקאי, כדי שזה יהיה מה שנקרא בצורה מסודרת, מוכרת, ברורה, ובכך למנוע הרבה מאוד שנים של מאבקים בלום. מה לגבי ההקפאה, בניית בהתיישבות? אנחנו לא מוכנים להקפאה, אני באופן אישי מתנגד לעיקרון של ההקפאה, אך לעומת זאת, יכול להיות מאוד שסביר לתת לפלסטינים מספר חודשים כדי לבחון את רצינותם לקיום המסע ומתן וקיום ההסכם, בתנאים מסוימים שנסכים לגביהם. אם נראה שהפלסטינים לא משתפים פעולה במשך חודשים ארוכים, ייתכן מאוד שנצטרך נוכל להכריז, באמצעות כך נוכל להכריז על הפסקת ההקפאה ולהתחיל את תהליכי הבנייה כפי שאנחנו רוצים לעשות וחולמים לעשות. אבל בסוף צריך לעשות הכל בתיאום גם עם הממשל האמריקאי, כדי לא לפגוע במנעד המאוד מאוד רגיש הזה, כי הלכה למעשה הממשל האמריקאי בא מאוד לקראת מדינת ישראל. אוקיי. וחשוב שנשמור על מערכת היחסים. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה גם לכם וערב טוב. ותודה לך, הלל, שבאת את הדברים. בהחלט כותרת מעניינת שמיקי זוהר מביא כרגע. אם הדברים יהיו תלויים אחד בשני, אז גם הריבונות לא תקרה. תודה רבה לך, הלל. בשמחה. אנחנו לעניין הבא, וזה העברה של בסיסי צה"ל לדרום. לכל ברור שמדובר בפיתוח של הדרום. כבר יש החלטות רבות בעניין העברה של חיל המודיעין לנגב, אבל למרות שכבר יצא מכרז וכבר הוגשו הצעות, הדברים לא מתקדמים. איתנו דוקטור אסתר לוצאטו, מובילת המאבק הציבורי ישראל למען הנגב, שלום. ערב טוב. בואי תני לנו רגע נגיד שני משפטים, מה בעצם היה צריך לקרות ולא קורה. תראי, קודם כל מעבר צה"ל לנגב זה פרויקט שהממשלה בשנת 2002 החליטה את ההחלטה החשובה הזאת, כאשר היה מדובר במספר פרויקטים, עיר הבעדים, התקשוב והמודיעין, כאשר העברת המודיעין זה הפרויקט הגדול והמשמעותי ביותר. של כמה הזה... אנשים מדובר, כמה תקציבים מדובר? אוקיי, קודם כל הפרויקט הגדול הזה בשני עשורים אמור להגדיל את הפעילות בנגב ב-60 מיליארד שקל, כאשר רק בהקמת הבסיסים מדובר על פרויקט של למעלה מ-15 מיליארד שקל. וואו. עכשיו, זה פרויקט שעבר את כל האישורים, את כל הרגולציות, ומיד היו צריכות להיפתח המעטפות. הם התעכבו מסיבה משונה של הקורונה, שאני לא חושבת שזו סיבה עניינית. אפשר לשים כפפות כשפותחים את המעטפות, אם זאת הבעיה. זוחקת כמובן. אני באמת חושבת שזו סיבה לא עניינית, כי הרמטכ"ל כוכבי לצערי, יחד עוד ביותו ראש אמ"ן ואחר כך כסגן רמטכ"ל,
מתנגד להעברת המודיעין, בסיבה שהוא רוצה שהרכבת ישירה תגיע לבסיסי המודיעין. אבל, ואני רוצה להגיד פה אבל, אני רוצה להגיד, כל ראשי הממשלות, כל שרי הביטחון, כל הרמטכ"לים עד כוכבי, היו בעד הפרויקט, בלי להתנות התניות שימנעו ממנו לצאת לפועל. אני חושבת שהסיבה הזאת היא לא הסיבה החשובה, מכיוון שחסרות סך הכל 7 קילומטר של מסילת ברזל, מסילת רכבת שתגיע לבסיסי המודיעין, שיפתחו רק בעוד 5 שנים. אני חושבת שמדינת ישראל יכולה לקחת על עצמה את ההתחייבות של השלמת מסילת רכבת של 7 קילומטר, כדי לאשר פרויקט שבזמן, עקב משבר הקורונה, בכלל הבעיה בנגב הוחרפה, כן. יש עשרות אלפי מובטלים. יש פה פרויקט לאומי שיכול לייצר מיד מקומות, אלפי מקומות עבודה פה בנגב. אז בהיקפים, אני רק לסבר את האוזן, כן. 60 מיליארד שקל בשני עשורים, זה אומר בממוצע 3 מיליארד שקל לשנה. 3 מיליארד שקל לשנה זה התקציב יותר גדול מהתקציב של כל ראשי הרשויות והמועצות בנגב. כן, אסתר, דוקטור לוצאטו, אני רוצה שנשמע עכשיו את חבר הכנסת אלכס קושניר, שהגיש היום שאילתה בעניין, הנה. בבקשה. העברת קריית המודיעין לנגב זה לא רק פרויקט צבאי, זה קודם כל פרויקט חברתי וכלכלי. ולכן אני לא מבין למה דווקא עכשיו, כשאנחנו נמצאים במשבר הקורונה, שר הביטחון בני גנץ מעכב את פתיחת המעטפות, וככה תוקע את התקדמות הפרויקט. אוקיי, יש פה עניין של קואליציה ואופוזיציה? אני רואה את קושניר... אני לא חושבת, אגב, אני לא חושבת, אני חושבת שכולם מסכימים. אגב, השר ליברמן, שהיה שר ביטחון, נובמבר 2018, הוא והרמטכ"ל אייזנקוט הוציאו את המכרזים. זאת אומרת שכולם מסכימים שהפרויקט הזה חשוב למדינת ישראל, כן. כולל כל תושבי הנגב, כולל הפזורה הבדואית. אוקיי, כולם אמורים ליהנות מהפירות של הפרויקט הענק אז הזה. אז מה שאת אומרת שכרגע הרכבת שלא מגיעה לבסיסי המודיעין המיועדים, 7 קילומטר, היא זו שתוקעת את הסיפור. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא. שלום קובי. שלום שרה, ערב טוב. אומרת דוקטור אסתר לוצאטו, הרמטכ"ל מתנגד להעברה מיידית, ולכן לא פותחים את המעטפות של חיל המודיעין לנגב, כיוון שהרכבת עדיין לא מגיעה לשם. נראה קצת משונה, לא? הרמטכ"ל לא מתנגד, הרמטכ"ל רצה את זה עוד כשהיה ראש אגף המודיעין, והנה בסיסי מודיעין. הסיפור הזה סיפור חברתי, סיפור כלכלי, אבל הסיפור שאף אחד לא חלם, דוקטור לוצאטו מדברת על 7 קילומטר, זה הרבה יותר מכך, כי לחבר היום את כל בסיס גלילות, למשל, שבו משרתת האוכלוסייה הגדולה של אגף המודיעין, לאזור בית לקיה, זה פרויקט שלא פחות מ3 מיליארד שקלים. ועד אשר לא תונח מסילת רכבת, ועד אשר לא תונח כל התשתית, ויצאו הקרונות, ותהיה רכבת ישירה מאזור גלילות עד לאזור הזה של בית לקיה, זה לא יקום ולא יהיה, כי פשוט כל התנאי הזה לכל אותם אנשים מוכשרים ואותם סרנים, אותם קצינים צעירים, שהיום הם עובדים באמת בצורה מיטבית שם בגלילות, יוסעים בבוקר וחוזרים אחר הצהריים, כדי, אני אומר את זה במרכאות, פעולות ומכובלות, אבל כדי לפתות אותם, לא להרוויח 5,000 שקל בחודש, אלא הם יכולים להרוויח היום בשוק מסביב להם. כן, אבל... אני רוצה להתייחס בבקשה. בואי תתייחסי, בבקשה. ככה, כמה דברים. קודם כל, אני חושבת שמי שמנהל את המדינה זה לא הצבא, אלא הממשלה. והממשלה החליטה החלטה וצריך לבצע אותה. 7 קילומטר זה 7 קילומטר. זה מה שחסר. יכול להיות שזה יעלה מיליארד, זה יכול להיות 2, 7 קילומטר, זה עדיין 7 קילומטר. בדבר שלישי, התהליך הזה הוא תהליך בקבועי זמן של 20 שנה. כל תזוזה אחרת שתהיה מליקית, זה אומר 20 שנה, בסיסי המודיעין לא יעברו. אני מבינה את ההתנגדות, אני באה מעולם ההייטק, אני מכירה את עולם ההייטק מצוין. אני חושבת שההתנגדות של קציני המודיעין, כי זו במהות ההתנגדות, היא לא לעניין. אני חושבת שפרויקטים גדולים לאומיים בישראל, כולל הקור בדימונה שהביא את מיטב המדענים, אוניברסיטת בן גוריון שהביאה את מיטב החוקרים, סורוקה שהביא את מיטב הרופאים, לא הציבו את עצמם לפני, הם באו כי הם חשבו שזה משימה לאומית. ציני המודיעין צריכים לעבור.
הנקודה ברורה. קובי, אם אתה רוצה להוסיף מילה בעניין הזה, ואחר כן, כך... כן, זה לא החלטה של קציני המודיעין, זה החלטה של מדינת ישראל, נכון. כפי שאמרה. מדינת ישראל החליטה שאין עכשיו כסף לרכבת, ולכן היא לא תקום נכון. בתקופה הקרובה. כן, הקובה. אבל יש אוטובוסים. אני רצה לי יודע להתארגן. זה לא מתני להביא אוטובוסים. טוב, אז... אתה חושב אחרת, והחיילים, אותם עשרות אלפי חיילים שמשרתים באגף המודיעין, אוקיי. זאת המציאות שלהם, להם מובטח כך וכך. אוקיי. זאת המציאות כרגע, אי אפשר להתווכח עם המדינה. הנקודה ברורה, אנחנו אגב, רואים... רגע, לא, לא, אסתר, דוקטור לוצאטו, לא, לא, אני חייבת לסיים. כל בסיסי חיל האוויר כמעט עברו לנגב. הקצונה שלהם לא התנתה את זה. הם עברו בלי להניד עפעף. אוקיי, יכול להיות שזה יותר מורכב. אנחנו סיימנו, מיצינו את הדיון, חברים. מיצינו את הדיון, אבל אני רק רואה בשוליים של הפריים, קובי, שאתה נמצא באילת. הבנתי שהייתה שם רעידת אדמה. אתה חי. נכון, אני נמצא באילת, במסגרת סיור לכתבה כאן, אבל רק קיבלתי דיווחים. התקשרו אליהם מיד מהמשפחה, האם הרגשת, האם חשת? אז לא, כאן מאחוריי בדיוק נמצא ים סוף, התחול הזה, התחלת הזה, הכחול עמוק, מסתבר שזה היה 222 קילומטר מכאן, נכון שזה היה בעוצמה של 5.2 בסולם ריכטר, אבל ברוך השם, אנחנו בריאים ושלמים. קובי פינקלר, תודה. דוקטור אסתר לוצאטו, מובילת המאבק הציבורי ישראל למען הנגב, תודה גם לך, תודה. תודה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. לסיום, שימו לב לתמונות האלה. בעיר נוביסון שבדרום פולין, למרגלות הרי הקרפטים, 20 קילומטר צפונית לסלובקיה, נמצאו במהלך עבודות לבנייה מחודשת של העתירה שם שנרסה במהלך מלחמת העולם השנייה, חפצי יהודי קרבים, כלי כסף עם כתוביות בעברית, והנה אנחנו רואים את הכלים האלה, חלקם מצופים ככל הנראה בכסף, והארכיאולוגים שבדקו את הנושא אמרו שאחרי בדיקה ראשונית מדובר ביודאיקה ככל הנראה משנות ה-20. עכשיו נשאלת השאלה איך זה קשור לבניינים שפעם היו באזור הזה של העיר, האם מדובר ברכוש שנבזז על ידי גרמנים שהם לא הצליחו להוציא. קשה כרגע לקבוע למי שייך הממצא, אבל היודאיקה הזאת נמצאת שם. מה שעוד יותר מעניין זה שבמקום הזה עמד פעם ביתו של רב חיים הלברשטם, האדמור מצאנז. התמונות האלה מלפני יומיים שקיבלנו מהרשת המקומית שם בפולין, תמונות מעניינות, האם באמת מדובר ביודאיקה יקרת ערך של האדמור מצאנז. אם נשמע משהו, אנחנו כמובן נעדכן. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת. אנחנו נשוב ונהיה כאן גם מחר בשעה 6. שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.